טוב חבר'ה, יש לי פה עוד תמונה מיוחדת במינה. תראו את שני הילדים החמודים. מי יודע? מה הם עושים? תראו, יש להם ביד משפך ועט חפירה וכף אחת קטנה. יש פה עציץ ויש עץ תינוק, וככה הם שותלים אותו בט"ו בשבט. שמים לב? אדמה, עץ עם שורשים בתוך האדמה, צריך להשקות אותו במים, לחפור לו קצת גומה, ואני חושבת שהיום, זה בדיוק היום, שגם אנחנו נשתול זרע באדמה. מה אתם אומרים? שנשתול היום? רוצים? מחר זה היום הולדת שלהם כבר, של העצים. אז כדאי, רגע, בואו נשים את החבר'ה האלה פה. כדאי שכבר היום נכניס את הזרעים בתוך הציץ, כדי שמחר הם יהיו מוכנים לכבוד היום הולדת שלהם. אוקיי? אז יאללה, אנחנו עושים עצירה והולכים לשתול אותם. אוקיי?